שלום לכולם, אני עורכת דין שי ויינברגר, יועצת משפטית לתחום התכנון והבנייה בשירות המשפטי בעיריית חיפה. אני עובדת בעיריית חיפה מזה כשנה. אנו רוצים להזמין אתכם, המתמחים הפוטנציאליים, לבוא ולהגיע אלינו. באמצעות התמחות בתחום התכנון והבנייה בשירות המשפטי בעירייה, אתם למעשה לוקחים חלק בקבלת ההחלטות הכי חשובות על סדר היום העירוני. ההחלטות שאתם תקבלו היום הם הבניינים שיצמחו סביבנו מחר. למעשה, כל החלטה שתיקחו תשפיע על חזות ונראות פני העיר. אתם כמתמחים תתלוו אלינו לכלל הערכאות השיפוטיות, מבית המשפט השלום ועד לבית המשפט העליון. כך למעשה תרכשו את הכלים הפרקטיים והחשובים ביותר בתחום הליטיגציה, אשר יאפשרו לכם להשתלב גם בשוק הפרטי וגם במגזר הציבורי. בתור מתמחה לשעבר במגזר הציבורי, אני רוצה להגיד לכם שגם בתוך התחום הציבורי צריך לדעת לבחור נכון, מקום שייתן לכם את הידע, הניסיון, המקצועיות ואת הקשרים להמשך. תתנסו בכתיבת כתבי בית דין, תשבו בישיבות ותהיו חלק משמעותי בהתוויית מדיניות העיר.